לא מעט מנטורים פונים אליי כדי להתייעץ, ואני לא מסכים לקחת אף אחד מהם לייעוץ עסקי. בעבר יעצתי להרבה מאוד מנטורים שהיום אתם מכירים, אני לא אגיד את שמם כדי לא לפגוע בפרטיות, אבל בשלב מסוים החלטתי שאני יותר לא מייעץ לא לקואוצ'רים, לא למנטורים, לא ליועצים עסקיים, לא לכל הגוורדיה הזאת, אבל אני תמיד עונה לכל מי שפונה אליי, ופנה אליי בחור נחמד מהתחום. הוא אומר, לד, אני יועץ שיווקי, אני יועץ אסטרטגי, אני יועץ ממש טוב, אבל איך אני מתמחר את השירותים שלי? ניהלנו שיחה ואני רוצה לתת לכם ככה אנקדוטה אחת מאוד מאוד חשובה. הוא טעה במקום אחד והוא טעה בגדול. הוא אומר, אני מבקש 3,000 שקלים, ויש לקוחות שמגיעים אליי שעושים רק 10,000 או 15,000 שקלים בחודש. איך אני יכול לגבות מהם 3,000 שקלים שכל מה שהם עושים זה 10,000 או 15,000 שקל? זה לפעמים שליש מכל ההכנסות שלהם, זה חצי מהרווח שלהם, אין להם איך לשלם לי את זה. אמרתי לו, חביבי, הטעות שלך זה לחשוב שהם צריכים לשלם לך ממה שיש להם היום, במקום לחשוב כמה הם הולכים להרוויח בזכות השירות שלך. אם אתה באמת מאמין בשירות שלך, אם אתה באמת מאמין במוצר שלך, תחשוב איזה ערך זה הולך לתת להם וכמה כסף זה יכניס להם, ואז תחשוב אם שווה השירות שלך. אני מעולם לא חשבתי כמה הלקוח יכול להרשות לעצמו לשלם, חשבתי כמה אני צריך לגבות ממנו כדי שזה ייתן לו מספיק ערך, כדי שיהיה שווה לו לשלם. אני מקווה שהבנתם, אם לא תריצו חזרה אחורה. אתם צריכים לחשוב, אוקיי, אני אתן לו משהו שקודם כל, אני לא אמכור לו משהו קטן, כי זה מה שהוא יכול להרשות לעצמו, אבל זה לא יביא אותו למטרה. אלא אני אומר, מה אני צריך לגבות מהלקוח כדי שזה ייתן לו את התמורה ואת הערך שהוא רצה לקבל. רוב האנשים יש להם חשיבה על כסף אחרת לחלוטין משלכם. בן אדם לא יוציא אצלכם 3,000 שקל, אבל ילך יקנה עכשיו אייפון פרו מקס 13 ב-5,300 שקל, למרות שיש לו את הדגם הקודם, את האייפון פרו מקס 12, אבל על זה הוא כן ישקיע עכשיו את ההבדל. חברים, אתם צריכים להבין שאתם לא מתמחרים לפי הכיס של הלקוח, לא לפי החשבון בנק של הלקוח. אתם צריכים לתמחר לפי הערך שהתוצאה של השירות שלכם הולכת לתת לצד השני. ואם אתם מאמינים שזה הולך לתת לו פי 10 ממה שזה עולה, אתם בדרך הנכונה. אם אתם מאמינים שזה ייתן לו פי 100 וישרת אותו לטווח ארוך, אין לכם שום בעיה לגבות כל סכום שבעולם. תפסיקו לתמחר לפי חשבון הבנק של הלקוח. אם הלקוח ירצה, הוא יודע איך פורסים בכרטיס אשראי, הוא יודע לקחת הלוואה מהמשפחה, הוא יודע לקחת הלוואה חוץ בנקאית, הוא ימצא את הפתרונות. אתם לא צריכים למצוא לו פתרונות, כל מה שאתם צריכים זה לוודא שהשירות שלכם הולך לתת לו ערך הרבה יותר גדול מה שהוא משלם לכם. ואף פעם אל תמכרו לפי הסכום של השירות שמתאים לכיס של הלקוח, תמכרו לפי הערך שהוא אמור לקבל ושזה הולך לתת לו. מקווה מאוד שעכשיו זה היה מספיק ברור. אנחנו, איך לא, נתראה בשיעור של מחר, ואם אתם עדיין לא רשומים לשיעורים היומיים, איכשהו נתקלתם בסרטון הזה, ישלחו לי וואטסאפ באופן אישי 0522-659-651, וממחר נשלח גם לכם שיעור יומי. ביי ביי.